שבועיים בערך הגיעה השמועה שעמדו כמה מסעיות גדולות ליד הבית של גילה, והאישה עוברת מהשכונה שלנו. 9 חודשים שאנחנו מפגינים עם גילה, מינואר אנחנו שם. עשינו את זה אחרי שתי פגישות של כמה אימהות מוטרדות מהשכונה שלנו. שבוע אחרי זה כבר היינו כמה אימהות. כעבור חודש כבר היינו כמה עשרות ומאות אנשים. זה הפך להיות הרגל, כאילו באוטומט אנשים עוברים ליד הבית של גילה גמליאל וצופרים בוקר, צהריים וערב. אומרים לה, אנחנו פה ואנחנו לא הולכים בשום מקום. חשבנו שאולי נצליח להגיע לה, אולי נצליח לגרום לה להבין, אולי נצליח להגיע ללב שלה דרך הקשר בינינו כאימהות. ככל שאנחנו מתרבים, ההבטחה הולכת וגדלה. התנהגות אלימה, תוקפנית, לא ברורה. וגילה לא אמרה כלום. מההתחלה דיברו על השתיקה שלה וזה שהתמודד. וככה באה עד לגילה. המשכנו לנסות להיפגש איתה, היינו בקשר עם הדוברת שלה, עם מנהלת הלשכה שלה. מינואר אנחנו שם, אבל היום הגיעו המובילים ויצאנו להיפרד ממנה ולהזכיר לגילה שעד שהיא לא יוצאת מממשלת החורבן שהורסת את המדינה שלנו, וכל עוד היא ממשיכה להיות שותפה של עבריינים, פושעים, כהניסטים מושחתים, אנחנו לא נוותר לה, נלך אחריה לכל מקום ואנחנו ננצח. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום.